זה לימוד תורה. זה המסר שיעקב אבינו שהיה יושב אוהלי. רש"י אומר, הרבה ישיבות, שם ועבר. הרד"ק אומר שהיה משוטט, לבדוק, לחשוב, ישב, היה קבוע בישיבה. אבות, זקנים היו ויושבים בישיבה. הייתה משיכה טבעית לשמוע את דבר השם. הכל כל יעקב. זו הפנימיות של יעקב אבינו. ומתוך תורה, מה שמעניין, זו בחורה. הבסיס של עבודת השם זה להיות שבטי בבית השם. לשבת בבית השם. כשיש ישיבה, יש יישוב הדעת. אנחנו נתייחס כמה פעמים במשך הדברים על הפקודה החדשה של שירות משותף, שבלי להיות אנשי תורה אנחנו לא מבינים למה צריך להיזהר. הרי זה בסדר, זה עובר את השולחן ערוך. ואנחנו חייבים לבנות טוב את הקול הפנימי של יעקב, והחיצוניות זה יכול להיות ידיים של עשיו. כשהקול הפנימי, התוך שלנו, זה הקול של יעקב, אז נהיה מוכנים למאבק הגדול על דמותה של הצבא, על החברה, על מקום של נשים ביהדות, מתוך לימוד, מתוך אנשי תורה, מתוך אנשים שיושבים ולומדים. מה שאנחנו רוצים לעשות זה ללמוד יחד. בתחילת השיחה, כל שבוע כמה מידות שהתורה נקנית, כמה מעלות, כמה דברים שהתורה נקנית בהם, ויכול להיות שזה ישנה צורה דרסטית איך אנחנו ניגשים לסדר, איך ניגשים לסדר היום, איך הלימוד שלנו נראה, מה היחס לתחמות תורה באופן כללי. המלכות נקנית ב-30 מעלות. להיות מלך, כהונה, שזה משהו אדיר, 24, אבל תורה, שזה משהו חדש, בן תורה, שמן מלכי רבנן, שלייצר לעצמנו, שלקנות תורה, זה שינוי טוטלי בכל האישיות. להיות תמיד חכם, זה איש אלוקי שתורתו יהגה יומם ולילה, זה חשיבות לגמרי חדשה. וכשאדם יבין שזה קניין, זה שינוי, זה משהו שלא למידה רגילה, זה לא אוסף ידע, זה לא שנשארים בישיבה ולאט לאט נהיה בין נשים מכוח הסביבה, זה לא זה, זה משהו אחר לגמרי, זה קניין שצריך לשנות, לבנות אישיות מתוך 48 מלכים שונים. וכשקוראים את המשנה זה נראה כל דבר אותו דבר. זה לא טיפים איך לזכור ואיך לדעת יותר, יש טיפים יותר טובים מזה. זה סכולי, זה אמוני, זה אדם שלא לומד טוב, סימן שיש לו בעיה במידות. המידות זה דורייתא, כי זה חלק מתלמוד תורה. המידות זה ישנה איך אתה יוצא מהסדר. המידות ישנה מה התורה עושה לך במשך היום, והמידות זה חיוני וקריטי בקניין, הדבר העצום הזה שיותר מכהונה, יותר ממלכות, השינוי האדיר הזה בכל האישיות, זה תוך כדי ה-24 דברים. הדבר הראשון זה תלמוד. תלמוד זה אומר הרבה דברים. רק המילה תלמוד היא מילה טעונה. זה לא לימוד תורה, זה לא ידיעת התורה, זה
קודם כל, כל הזמן להיות עסוקים ולהוסיף. זה משהו שלא נגמר, וזה לא רע שזה לא נגמר, כי אתה לא רץ לגמור משהו, ואתה לא בתחרות איך תמיד חסר. וההרגשה הזאת של תלמוד תורה, הרגשה טובה שנקשרים לדבר השם. אבל היא גם הרגשה מחייבת. תלמוד, זה אומר, בראש ובראשונה, ללמוד, להשקיע זמן בלימוד, להחשיב את הזמן שלך, ולהבין שהזמן הוא יקר, וכשאדם, איך שהרב ויינברג הביא את זה, אדם יכול לשבת באוטובוס עם ארנק, וכל 5 דקות לזרוק 10 שקל. כשהוא גומר, בסוף הנסיעה, בקש עוד. מטרים אנשים. ככה אתה אדם שאין לך שום חשיבות לכסף, אותו דבר בדיוק, אתה רואה בן אדם, בואה, בנסיעה שלמה, הוא חושב שהוא חושב, בהתחלה הוא קצת חשב, אחרי זה סתם, פשוט הורג זמן. זה קורה משהו בלי שום הפנמה, בלי שום שינויים, פשוט כל 5 דקות מתאבד, כל 5 דקות במנות קטנות, כל 5 דקות הוא הורג את הזמן, אז זה סימן שהוא לא מבין מה האוצר שמחכה. זה תלמוד, תלמוד זה כשאדם מחשיב את הזמן שלו. מחשיב את הזמן, הכוונה שאדם מבין שב-9:00 לא שייך שהוא יהיה בחדר, מכיוון שיש לו הרבה מה, הזמן שלו זה יקר, הוא שייך למשהו גדול, זה כמו ש... ולאחר לדבר כזה, זה סימן שהוא לא התחיל בדברים שהתורה נקנית. הוא חושב שזה משהו אוטומטי, שפשוט ייכנס לישיבה ויספוג דברים. זה אדם שמחשיב את הזמן שלו לפני חתונות. הוא מבין שצריך לחשוב טוב מתי נוסעים, כמה זמן, מה עושים. יכול להיות שיש 30 דקות שאפשר דף יומי, יכול להיות שאפשר ספר בדרך. ספר בדרך, פעם זה היה רק אנשים מאוד רציניים, כאילו דוסים, זה לא תקנה, שכל שנייה לומדים, וזה לא... אבל צריך לשבור את זה, לשנות את זה, שמה, אני באמת ארוג עכשיו, אני אצא ליום חיול, כל היום ילך. אני אצא ליום שבת, כל היום בוקר, מיד אחרי זה קידוש, שזה... רוצים לשבור את זה, שהקידוש לא יהיה, שמקום זה יהיה לימוד. מיד אחרי זה אוכל, אחרי אוכל הולכים לחדר שוב, אחרי זה מנחה, אחרי זה איזשהו שיעור שנרדמים, לא נרדמים, וזהו, הלך יום שלם, בלי חשבון. ביום שישי בכלל, ותזין יום, יומיים וזווקה, אין שום חשיבות לזמן, כי זה לא במודה להגיד את המילים ביטול תורה. כי מפחדים... שאנשים, זה ילחיץ אותם. מה, ביטול תורה? מה, כל שנייה צריך ללמוד? עזוב, לא צריך ללמוד כל שנייה. צריך להחשיב את הזמן. וזה הדבר הראשון, תלמוד. תלמוד שאם אדם לא, אין לו רציפות בלימוד, אין לו המשכיות, אין לו, הוא לא נחוש לכלום, הכל באיזי. פעם ככה, פעם, הוא לא מבין את החיוב לעסוק בלמידה. זה א' ב' של בן תורה, שהנגזר הראשון זה כמובן חשיבות עצומה בכל רגע ורגע. והדבר השני זה לדעת. אדם שאין לו ידיעות, הוא בא ואומר, מחשב, אני לא מחשב, אני לא אמור, אני לא אוסף ידע, אני בא לחשוב, להתפלצף. רב חיים אמר, פלפולי הבל. מה אתה מתעסק? כאילו... שאתה עכשיו תמציא בחוכמתך כל בבא קמא. כתוב בספרים שבאמת אדם יכול והיגיון להוציא, ואברהם אבינו למד מעצמו תורה, אבל זה ביטול תורה. למה זה ביטול תורה? כי חבל הזמן, תקבל, תלמד את הידיעות, ומתוך זה אפשר להגיע לפלפולים. ידיעות, הכוונה שאדם מבין את החיוב לא להיות עם הארץ, מה שחז"ל אמרו. אשרי מי שבא לכאן, וכמה שהוא עיין, וכמה שהוא התפלסף, אם אין תלמודו בידו,
אז הוא לא יודע מה עושים, חסר לו כל כך הרבה, חבל, הוא לא הגיע לכלום. עם הארץ זה אדם שלא יודע כלום בלכות שבת, כי לא לומדים שבת. בקושי בענייני נזיקים, כמובן, הוא לא יכול לפסוק. כל דיר שהוא אין לו, והוא לא בקי בכלום. פשוט כמה הבנות בתוספות, אולי איזשהו אב אמינה, ואין לו שום דבר מסודר. אין לו את המידה הבסיסית, תלמוד. הוא לא בנה את הקומה הראשונה. קומה הראשונה זה שאני רוצה לדעת, אני צריך כלי עבודה על מנת להתפלפל, על מנת להגיע לסברות עמוקות ולמחשבות עמוקות של תורה, צריך לא להיות עם הארץ ולהקפיד. מה אני יודע מהיום? כמה, מה יצא לי? כמה הלכות? כמה דברים הם... אם ראית תלמיד, אומרת הגמרא בתענית, שלימודו קשה עליו כברזל, זה כנראה בשביל משנתו שינה סדורה עליו. מה הייתה קנטי? ירבה בישיבה בצורה כזאת מסודרת, שכל יום הוא עוסק בלימוד. לימוד, מה שחזל אמרו, לעולם ילמד אדם תורה, ואחר כך יגיע. והידיעות האלה, שהוא בודק את עצמו תמיד, שהוא לא עם הארץ, יש משהו שהוא לא יודע, מיד בודק, תנא מיני 40 זימני, סעודת פורים, שאכל בלילה, לא יצא ידי חובתו. דין פשוט. רק רגע, זה נכון? סעודת פורים שאכל בלילה, אולי כן. אז כתוב שרבה שמע את ההלכה הזאת, והוא לא הסתפק בידיעה. שמע את ההלכה הזאת, תנא מיני 40 זימני, חזר, שינן, עד מנח בקופסה, שהוא חייב לדעת את זה. למה אולי ידבר באמונה בלכות פורים וסעודות ולילה ומהמהות של לילה. את הדין הפשוט הוא חייב לדעת, והוא דואג שהוא ידע, וזה תלמודו בידו. אבל העומק הפשוט שהמפרשים העריכו, וזה מה שמצולם לכם פה, שהאוצידה העריך בנושא תלמוד, כמשהו שונה מלימוד. תלמוד כמשהו שהוא לא... אדם שלומד רפואה, אז יש לו מבחנים, ויש לו הרבה ידע, שהוא חייב לדקלם, והוא חייב לדעת, וזה לימוד, זה הרובד הראשוני. אבל אדם שרוצה להמציא תרופות, אדם שעובד במעבדה, אז הוא חייב... להבין את כל הדרך, והוא חייב להבין מאיפה זה בא, ואת מקורן של הדברים, והוא צריך להיות מחובר לדבר השם. וזה לא שיש לו ידיעות. תלמוד זה שהידיעות שלו הם מההתחלה. כשהיו שומעים שיעור של הרב עובדיה יוסף, זה היה שיעור שזה מתחיל מהפסוק, ואחרי זה מחלוקות ראשונים, אחרונים, פסיקה, חילוקים. אבל תמיד התחיל, הכל היה מסודר משורשן של דברים, מאיפה זה בא, מאיפה... כשיש אפשרות לדעת, זכור ושמור, אישה צריכה לקדש, היא חייבת בקידוש מדין תורה, מכיוון שהוא קש, מכיוון שהיא חייבת בקידוש, או שלומדים מאיפה זה, המקור בתורה, זכור ושמור, שהוא קש, והבסיס של הדבר, וכל דין, אתה יודע מאיפה זה בא, וזה תלמוד שהוא תלמוד שלא התנאים מבלי עולם. שמה המושג של תנאים, וזה מצולם לכם, שהתנאים מבלי עולם הם מצד שמאל, מבלי עולם, אמר אבינה שמורין הלכה מתוך משנתן, שהם שיננו דברים ומשם הם מוציאים, הם לא שואת הגמרא, מה וכי מבלי עולם? הרי זה טוב שיהיה ידיעות, אלא מורים הלכה מתוך משנתן, הם לא מכירים את שורשן של הדברים, הם לא מפולפלים, ולאורך כל הדורות צחקו על היהודים, ובוודאי על בני נשים, שהם תלמודיים. וגם פרשת שבוע, יעקב אבינו יוצא מפולפל, והם אומרים יעקב זה הכל עקום, והכל פלפולים, עם האצבע.
ואנחנו את זה צריכים לאהוב, לאהוב את הבין אישיות, לאהוב את, את האדם המפולפל, את האדם ש, שמעמיק ו, ולא מקבל דברים ו, ומתווכח, והפלפול הזה שופך את התורה להיות שלו. וזה מה שכתוב פה, לעולם ילמד אדם תורה ואחר כך יהגה, שנאמר בתורת השם, והדר ובתורתו יהגה יומם ולילה. להפוך את התורה לשלך זה לא רשימה של ידיעות, זה משורשן של דברים עם מה שנקרא תלמוד. ותלמוד, אנחנו נסביר את זה בהבנה הרביעית בתלמוד, שאתה שומע מאנשים, עשה לך רב. זה דורש ענווה מסוימת, אבל זה גם דורש אתה מבין שאתה לא מתחיל את זה, וזה משהו שהרבה לפניך. והלשון, המושג הזה שמעתיקי השמועה, מעתיקי השמועה שאנחנו מביאים מסורת גדולה איתנו, זה עומק העניין של תלמוד תורה. ויש הבן איש חי כתב כשאדם לומד ברצף של דורות, אז זה מעניין אותו מה נאמר לפניו, והוא בעצם חי את כל ההיסטוריה. ותלמוד תורה זה משהו שאינטראקטיבי, במובן שזה לא הוא, דיברו איתו לכל הדורות, פירשו את זה. אדם שחוזר אחורה זה, ואומר אני אלמד גמרא, רש"י, אני אחשוב לבד, אני לא צריך את הרשב"א, ואני לא צריך את הרב עקיבא איגר להסביר את הרשב"א, ואני לא לומד עם אחרונים. בעצם מה הוא אומר? הוא אומר, התורה היא תלושה. זה לא התלמוד, מה שמונח במושג תלמוד, זה קבלה. וקבלה זה לקבל מרב, ולהבין שזה חלק ממסורת, וזה לא, זה לא משהו שקשור לשכלך לבד, אתה חלק ממשהו הרבה יותר גדול. וזה מביא אותנו למידה השנייה. סיכום המידה הראשונה, תלמוד תורה זה אין גמרתי. הוא תמיד מרגיש שחסר לו ידיעות, תמיד מרגיש שהוא שייך למשהו עצום, תמיד מרגיש שהוא רוצה עוד, שהוא חלק ממשהו גדול. החלק השני, הוא מבין את מה שהתורה תעשה לו וכמה התקדל אותו, וממילא הוא מבין כמה חשוב הזמן שלו. הדבר השלישי, שהשורשן של הדברים, שכמה זה חשוב, וזה תלמוד תורה. ודבר הרביעי, זה הוא לומד מרב, מרצף של דורות, וזה לא לימוד סטטי, שחבל שאנחנו לא חיים בדור לפני 2000 שנה. הפוך, עכשיו התורה זה מעין, הכל מתקדם, ואורו של משיח, הכל נפתח, וקומה על גבי קומה, וזה המושג של תלמוד תורה. המידה השנייה, מידת השמיעה, שמיעת אוזן. ובזה תמיד יש לי בראש אחד מהרבנים שלי, הרב גנץ בשלבים, תורנו את זה הרבה פעמים, מה שעדיין מיוחד אצלו, כשאתה מדבר איתו, תמיד יש לה, פשוט הוא עשה לעצמו נועל. הוא עוצר, אתה שואל אותו שאלה בהלכה, באמונה, משהו אישי, הוא תמיד עוצר, מקשיב, ואתה רואה אותו מקשיב, שומע, מפנים, בדרך כלל יש לו כמה דקות, כמה 60 שניות שהוא חושב, וזה מידה גדולה שנקראת שמיעת אוזן.
שמיעת אוזן זה שהוא רוצה לקבל, והוא מבין שלפעמים הוא צריך להתבטל למשהו הרבה יותר גדול ממנו. עכשיו יש דיון גדול לגבי השירות המשותף. מה צריכה להיות התגובה? אם באמת צהל מגזים, ומגזימים עכשיו, והם באמת הופכים את השירות הצבאי, ודאי בדרגות קצונה, להיות משהו מאוד בעייתי, ואם אנחנו כציבור גדול ננסה לעשות שריר וננסה להגיד לכל הבחורים שלנו בגיוס הקרוב במרץ לא מתגייסים, אז צריך באמת לחשוב איך ציבור שלנו מקבל את זה. אנחנו יודעים איך הציבור החרדי מקבל את זה. זה ציבור שכן דאג להתבטל לגמרי לשמיעת אוזן, לקבל דברים ולהגיד יש משהו מעליי. ציבור שלנו, לצערנו, אנחנו גם יודעים איך יקבלו את זה. זה יהיו כמה איזשהו גרעין שיקשיבו, השאר לאט לאט ימצאו רבנים אחרים, ידאגו בכל דרך לא לשמוע, לא להקשיב, לא להתפתל. השמיעת אוזן, שהיא מידה של מידה יסודית וראשונית בקבלת תורה ותלמוד תורה, היא מידה שצריכים הרבה חיזוק, שלשמוע באמת מה נאמר, לשמוע על מנת קודם כל קדושת הדברים. ומצאנו שיש שמיעה שהיא מועילה, שאדם לא אוהב שיעורי עיון, והוא אומר, אני אכנס בכל זאת, מכיוון שאני אשמע. ואולי אני אעשה דברים אחרים תוך כדי, אבל אני מבין שיש פה משהו גדול, ואני צריך לשמוע מובא שהביאו תינוקות לשמוע, וזה משפיע. מובא והתרוצצו הבנים בקרבה, שיש שמיעה שהיא שמיעה פנימית, ויש שמיעה שהיא אפילו שאדם מתפתל לדבר השם להבין שמועה. זכור אני מובא שהייתה אמו מולכת אריסטו לבית הכנסת בשביל שיתדבקו אוזנה בדברי תורה. למה באים? על מנת לשמוע. וכתוב על רבי יהושע, אשרי יולדתו, שהיא גרמה לו שיהיה חכם, שהייתה מחזרת לו כל בתי מדרשות שבעירה, ואומרת להם, בבקשה מכם, בקשו רחמים על העובר הזה, שמאי שיהיה חכם. מיום שנולד, לא הוציא אריסתו מבית המדרש, כדי שלא ייכנסו באוזניו, אלא בדברי תורה. המושג הזה שמיעה, בעצם הקדושה של הדברים שאני שומע, צריך הרבה ענווה, הרבה התפתלות לקבל את המושג הזה. המושג של שמיעה שאתה מקבל תורה ממישהו ואתה רואה אותו ושומע את המנגינה, שומע מה מכעיס אותו, שומע, זה לא וידאו במחשב, זה לא שמע בקלטת, זה אתה עכשיו חי את העברת החומר. שמיעת אוזן יש בזה העברה פנימית, שמשהו נכנס, כך התורה ניתנה, וידבר השם עליכם מתוך האש, כל דברים אתם שומעים. השמיעה הזאת גם הייתה גדולה עליהם, והנה אם שומע התורה מפי חכם וכשומע מפי הגבורה, אומר האח של הגרא, על ידי זה מקיים כמה מצוות, שמע בקולה, רוח הקודש שבא, כמה פרשיות הוכפלו, נון בית פעמים, התורה מדברת על שמיעה, וכשאדם לא שומע, ההלכה מתייחסת אליו כשוטה, כי קשה מאוד לקבל פנימיות של הדברים, קשה מאוד להתחבר בצורה אמיתית
לכל העתקת השמועה, התורה זה משהו שייך לספרייה, התורה זה לא, אין מעתיקי השמועה, אין את היבין שמועה, אין את, את הקשר החי הנשמתי, שמשהו נכנס ואני שומע ולא שמיע לי, לא ספירה לי, אני קיבלתי ומשהו, ואני פותח את עצמי, הסקט ושמע ישראל. ונסיים בדבר השלישי, שזה עריכת שפתיים. עריכת שפתיים זה מידה שהכי אנחנו לא מחוברים למידה הזאת, וייתכן שמפה יצא איזשהו חידוש בדרכי הלימוד, איך שנלמד יחד, שאדם יקפיד על עריכת שפתיים. זה לא, זה משהו שאמור לשנות את את הסדר, לשנות את את היחס שלכם לתורה. זה לא משהו שיושבים קוראים, זה לא משהו שפסיביים. הדבר הראשון, שכשאדם אומר משהו ומסגנן את זה, זה פתאום מתבררים דברים. פתאום הוא רואה שאני חייב להגיד את זה. גם, בואו נעשה תרגיל, כולנו, השירות המשותף, שאנחנו באמצע, בהתחלת, זה הולך להיות מאבק רציני מכל הציונות הדתית, זה משהו מאוד יפה, שהגענו למצב שבאנשים הכי פתוחים, ושהיו הכי בעד אפילו גיוס בנות לצהל, ואנשים שהכי בעד שירות מעורב עם חילונים, והכי להיכנס לחברה הישראלית איפה שהם נמצאים ולהעלות אותם משם, מסכימים עכשיו על קו מאוד מאוד ברור, וזה הולך להיות אחדות גדולה בציבור שלנו, וזה כבר משהו ענק, שאם קצינים יוכרחו לפקד על בנות לוחמות, כבר קיבלנו בדיעבד את המציאות של בנות שהן מדריכות, וקיבלנו בדיעבד את המציאות של בנות במפקדה והחברה המעורבת, אבל אם זה בנות לוחמות והקצין חייב לפקד על דבר כזה, אז גם מצד הארגונים שהם חרטו על דגלם שוויוניות ושירות נשים בצהל, הם אמרו בזה חיל נשים, אבל לא מציאות כזאת שהיא בהכרח מביאה לאווירה שלא מחנך הקדוש, וזה מאוד לא פשוט, כי יבואו ויגידו מה אסור, איפה אסור, לא, אין נגיעה, אין אין ייחוד ואין לבוש לא צנוע, והכל לפי הספר, אבל זה לפי הספר ולא לפי הרוח. ואם עכשיו צריך לסגנן ולערוך בשפתנו, כולנו מבינים שזה לא בסדר, אבל אם אתם צריכים עכשיו לנסח ולהגיד מה היום ונורא בזה, אז זה נהיה הרבה יותר חזק. ושיננתם, שיהיו דברי תורה מחודדים בפיך, שאם ישאל לך אדם דבר אל תגמגם ותאמר לו. אנשים שולחים לדבר בפני ציבור, הם אומרים את הדבר קודם בפני מראה, פעם, פעמיים, אם זה ציבור, ואנשים הכי רציניים עושים את זה. אנשים לא רציניים, מוני, לא עושים את זה. אנשים רציניים, שמאוד רוצים שיהיה עוצמה לכל מה שהם אומרים, אז הם אנשים הכי שמדברים כאילו ובזרימה, הם דואגים שהדברים יהיו משוננים בפיהם. ועריכת שפתיים, הכוונה שאתה מסגנן את זה, זה לא רק שאתה מוציא את זה, אתה מסגנן, חשוב לך איך אתה אומר את הסברה, ואתה אומר זה עוד פעם, ואתה אומר לחברותה, ואתה נותן לחברותה להגיד לך, ואז אתה מתאמן בשמיעת אוזן, לשמוע את הצליל המיוחד שלו, וככה מעבירים תורה בקדושה, בהקשבה, ואז יבינו ויקשיבו, וזה שכינה שרויה, כששניים מדברים ביניהם, אחד מקשיב, אחד עריכת שפתיים, וזה לא פטנט שתדע את זה יותר טוב, זה ברור שאז תדע את זה יותר טוב, זה ברור ששמיים וארץ, אדם ששמע שיעור, או שמע סדרת שיעורים, או שמע שנה שלמה, ואף פעם
לא התעמק בעריכת שפתיים, לא בשמיעת הדברים, הוא חושב שזה מספיק שהוא שם ולומד וקולט, משהו קולט, ואין לחץ, כי ישיבה תיכונית יש לחץ, יש מבחנים, פה הלחץ הוא הרבה, הרבה יותר עמוק, לחץ לעריכת שפתיים, לסגנון האישי, איך אתה מעתיק את השמועה, מה נועם, מה מתק שפתיך, איך זה יצא ממך, האם זה משהו שאתה יכול לדבר, האם זה נדברו, אז נדברו, יראי השם, האם זה מציאות שזה יוצא מתוכך, מהרוח ממללה שבך, האם זה משהו פנימי, או משהו שקשבת, ואתה אפילו כשתגיד את זה, אתה תתבייש, ואתה נמס, כי אין לך ביטחון, ואתה לא בקושי מבין, ושמעתי, הוא אמר את זה, זה לא, אם אין עריכת שפתיים, אז אין את ה... אין קשר אמיתי להתקת השמועה. זה דברי הגמרא בעירובין, שבזה נסיים, שברוריה מצא את התלמיד שגורס בלחישה. בצ'אבי אמרה לי, לא כך כתיב, ארוחה בכל השמורה, אם זה ארוחה ברמה חיברים, אז זה משתמר. אם זה לחש, אם זה באיזי, אם זה פסיבי, אם התורה זה... זה משהו, הכל בשקט, ברטט, ואין, לא רוצים להפריע, איזושהי אווירה של אוניברסיטה, משהו שלא בוער, ולא משהו שזועק, ולא משהו שמלהיב, ולא משהו שאנשים לא קמים וצועקים, ובאמצע החברותה אין עריכת שפתיים, אין, לא משנה איך אני אגיד את זה, זה לא ראינו, קראנו, וזה לא צריך מסוגנן, שמענו, ראינו את הרשי, פגוש, הבנת, הוא אמר את זה, שאני צריך להגיד את זה שוב, ואחרי זה לקחת את כל העמוד, ולסגנן את זה, ולסגנן מה העומק, דבר השם, ושמישהו אחר יקשיב, מה פתאום שיקשיב, מה פתאום שאני אגיד, הדברים הם, ושיגיד את זה בכל רמה חיברה, בסדר, יגיד את זה באיזי, אבל כאילו שזה, שאני עכשיו הולך לשנות את העולם, עם דברי תורתי, שעכשיו חידשתי משהו, שעכשיו זה משהו חשוב, זה מסר שצריך להגיד את זה בעוצמות. כך אומרת המשנה, שכך מעבירים תורה, כך קונים תורה בעזרת השם.